01 לאבי, 01 לאבי. 01 לאבי. שגד דריווש. 01 לאבי. דריווש. 01 לאבי. סליחה דריווש. אבי ל-01, מה הצעקות איתן? אם זה לא היה כל כך מסוכן, זה מצחיק מאוד. מה מסוכן? פה משתלת פרחים שלמה נוסעת על האופניים. אני לא מבין איך הילד הזה רואה לאיפה הוא נוסע. אני יוצא אחריו, כוון אותי ואל תאבד אותו. דריווש, שמור על הבית. מורחן תמיד, מורחן תמיד. שממדיו אינם עולים על 70 סנטימטר בתנאי שיהיה מחובר היטב ולא יבלוט לפני או אחרי האופניים. תודה רבה. רגע, זה לא הכל. את המטען צריך לערוך כך שלא יפר את שיווי המשקל ולא יפריע לתנועותיך. רגע, לא גמרתי. אין לי הרפות מן הכידון. מה זה שייך? אסור להחזיק בידיו חפצים אחרים אלא את הכידון. כמעט, אסור להקשות על שדה הראייה, זאת אומרת שאסור שחפצים יהיו יותר מדי גבוהים שלא תוכל לראות בנוחיות. יישאר בחנות וחכה להוראות. בסדר. מה שאת, חושב שיש לי את כל היום בשבילך? נסעתי לאט, פחדתי שאני אפיל את הפרחים. מה לאט? יש לי פה חתונה להכיל, ואתה לאט? ניהרתי, זאת אומרת כמה שיכולתי. כמה סיבובים יש לך עוד? עוד ארבעה, אם אני מאמיס כמו בסיבוב הזה. לא אכפת לי כמה אתה מאמיס, העיקר שתהיה פה תוך שעה, או שאני מבטל את ההזמנה. את זה אתה יכול להגיד לבעל הבית שלך, או שאני אתלפן אליו. לא, לא, לא צריך לתלפן, זה יהיה בסדר. תן, אני אעזור לך. תודה. אתה יודע שאסור להעמיס כל כך הרבה? שמעת מה הוא אמר. לא אכפת לו. ומה אומר הבוס שלך? הוא זה שמעמיס את האופניים. הוא אומר שהוא לא בטח עליי ולהעמיס. ומעמיס ככה שאני בקושי נוסע. אז אל תסכים להעמיס כל כך הרבה. הוא משלם לי לפי הסיבוב, זה יוצא לו יותר זול. החברים שלי ואני יכולים לעזור לבעל הבית שלך ללמוד את החוק ולשמור עליו. אתה ילד נחמד, אבל תעשה לי טובה, תעזוב את בעל הבית שלי. אתה מפחד ממנו? אני צריך את הכסף ואת העבודה הזאת. בואי ואבוי לי אם הוא יפטר אותי. תראה, אנחנו... אתה רוצה לעזור לי? כן. תסתלה את הפרחים האלה למעלה. לאבי. איתן, הוא נעלם. ראיתי. מה ראית? שהוא מסתובב לכיוון של 03. תודה. אבי ל-04. דובי, תשאל את אבא שלך מה עושים כשיש צרות עם בעל חנות. איך אפשר לפחות עליו? בלי להיכנס לצרות. רגע אחד. שומע אותי? דבר דובי. אבא אומר שהדבר שהכי מרגיז הוא פוגע בבעל חנות אפילו יותר מהפסד כסף זה כשגורמים ללקוחות שיפקפקו בטיב החנות. תודה רבה, תשאר בכל איזו. בסדר.
03. אבי ל-03. אבי ל-03. כנס 03. פה ציפי, דבר. נער שליח נמצא בכיוון אלייך מצפון. כן, אני רואה אותו. מה לעשות? שיא אחרי הנער. נוסע לחנות פרחים. אל תתני שיעמיסו על האופניים שלו יותר ממה שמותר. תשאירי את המכשיר פתוח. לא מבינה כלום. מוכנה לנסות. מדברת אליי? לא, למה? אבי ל-02, כנס 02. פרופסטוי, מה אתה רוצה? או אוכל הילדים. היד השחורה. תולש האוזניים. הרגל האדומה, איש הזוועה הנוראי. רמי! עוד שתי מילים, היא הייתה מקבלת שבת. מה העניינים? ההורים שלך בבית? לא, למה? יש לך עוד מעצבאים שצבענו את הפלוקת למורה לטבע? כן. תישאר בבית וחכה להוראות. מחכה. גם אני רוצה לצאת. אני לא יוצא לשום מקום. אז בואי לחוץ איתי את הבובה. כבר אמרתי לך, זה מספיק, אסור להמיס כבר הרבה. ילדה, תפסיקי לדבר. אני גרש אותך. נמאסתי להקשיב לך. תראה, אדוני. תראה, תראה! כל הכבוד. עכשיו תתנדפי מפה. באמת, אדוני. למה אתה לא יכול לעשות כמוהו? בפרחים זה אחרת, ילדה. לכי מפה. תראה, תראה. ראיתי כבר. לא, את זה לא ראית. אתה יודע שזה נגד החוק? מה נגד החוק? אסור להעמיס כל כך הרבה. אסור שיבלוט. אסור שיהיה כבד בצד אחד. אני בטוחה שיש עוד כמה דברים, אבל... אז לך למשטרה ותבלבלי להם את הראש. אם זה היה הילד שלך, לא היית מדבר כך. זה לא הילד שלי. זה כבר מוגזם. כל היחידות תקשב! כל היחידות תקשב! 04, אסוף כמה קופסאות עם צבעים. בסדר. 03, תעצרי בבית וקחי את המכחולים של אחיך. חבל, בדיוק נכנסתי למצב רוח קרבי. 01, כמה כסף יש לך בכיס? כמה אתה צריך? 6 גיליונות בריסטול. בשביל זה יש לי די. אז קנה אותם בדרך. כל היחידות תקשב, מלאו רעות והתרכזו בבית של רמי. בבית של רמי.
הרוס. אתה לא הרוס, אתה סתם עקשן. אפילו אם הייתי מסכים לכל מה שאתם רוצים, בעוד רבע שעה כל הפרחים צריכים להיות בעולם החתונות. אז מה? זה הקונה הגדול ביותר שיש לי ואני מפסיד אותו. אז תיכנע. טוב, אני נכנע, אבל לפי החוקים שלכם יש לכם עוד 7 סיבובים. זה הכל?